עכשיו תביא אותו לפה. יואו, זה חמוד. נראה לי הוא נדלק מזה. את רואה אותו? כן. הוא חושב שזה דג. תראה אותו. אוי, מסכן, עכשיו הוא נעלם. אוי, זה הורס. איזה חמוד אתה. כן, הוא חושב שזה דם. אתה חמוד. יאללה, אז נמשיך לבוא. ביי. תראה, הוא בא אחריך. יואו. ביי.